יקהלו נא כולם ובואו שמעו, כי באחרית הימים הדברים השתנו, והזמן הוא דבר יקר ביותר, אז שלא יתבזבז על שנאת האחר. ודע כי הזמן שלי, דע כי הזמן שלי לא הפקר. בואו גם אתם הכתבים המתנבאים, שהעתים שלכם פגיונות מצוחצחים, דעו שהגלגל לאותו מקום הוא חותר, ומי שלמטה עכשיו למעלה הוא חוזר. והנה הזמן שלי, והנה הזמן שלי לא הפקר. ניי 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 ניי, והנה מתקבצים להם גם שלל חנפנים, שכשישנה מצלמה תמיד מחייכים, ואת עמו ונשמתו בזול הוא מוכר, והזעם בחוץ הולך וגובר. ואני מקווה שהזמן שלי, אני מקווה שהזמן שלי לא הפקר, לא לא. ניי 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 ניי. התעוררו המורים המחנכים הדגולים, ותסתכלו לאמת ישר בפנים. הסחורה השפלה עוד מעט תתייקר, ומי שאוחז בה יותר מתעשר. עכשיו הזמן שלי, כן עכשיו הזמן שלי לא הפקר. ניי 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 ניי. ואני הקטן, מה יש לי לדבר? גם אני כמו כולם לא מוצא לזה הסבר, אבל המסר לא ינוח ולא יוותר. הוא מאמין שהשם סולח ועוזר, ושהזמן שלי, ושהזמן שלי לא יהיה הפקר. ניי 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 ניי